הפרשה הזאת צועקת הצילו, צועקת לשמיים. אני שואל את עצמי עד מתי? את האמת אני שואל עד מתי? כל שנה נחזור ונדבר על משה רבנו כמה צועק וכמה כואב לו על כלל ישראל. אנשים שומעים צדיק צועק וחושבים שהוא כועס עליהם, שונא אותם. לא מבינים כמה אהבה בליבו בוערת וכמה מכאב הוא צועק וצרח. נו כבר, די. תקשיבו כבר. די, תפתחו את האוזניים שלכם, תפתחו את הלב שלכם. תחליטו כבר החלטה אמיתית, די, לנטוש את הדרך הנלוזה, לנטוש את האבלים, לנטוש את העבירות, לנטוש את התומעה, את כל הדברים המסירים אותנו מהשם, להידבק בתורה, בקדוש ברוך הוא, במצוות, באהבת ישראל. איי, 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 כל שנה יושבים על הארץ וסופרים עוד שנה לחורבה, עוד שנה ועוד שנה. קלה קיץ, קלה ציץ, ואנחנו לא נושענו, אותו דבר. וזה חוזר על עצמו עוד שנה ועוד שנה. ואנחנו אפילו לא שואלים למה. ואנחנו עושים את זה כריטואל קבוע, כן, תשעה באב. תשעה באב זה לא עוד יום של חג, זה צער. זה אמור להתבטל, זה לא אמור להיות, אם זה לא מתבטל אנחנו לא בסדר. אז למה אנחנו לא עוצרים כבר ואומרים סטופ, די. זהו, רוצים להשתנות. אנחנו אוהבים את ההרגל, חיים את ההרגל, נושמים את ההרגל, ואפילו שהיינו עם המסכות, התרגלנו להרגל הזה, ועם זה שכחנו הכל, והתרגלנו גם להיות כבר בלי מסכות, שהיה נראה לנו כמשהו לא נורמלי, והתרגלנו גם לזה, וחזרנו פטפט בבית הכנסת בעוונות הרבים, חזרנו לשטויות, ועוד פעם חוזרים למסכות ולרעשנים ולסביבונים. אנחנו לא אנשים מספיק חושבים. אנחנו לא מספיק חושבים. אני חושב שהגזמתי שאמרתי לא מספיק, אני חושב שאנחנו בכלל לא חושבים. פשוט קשה לנו ליגע את המוח, אנחנו מעדיפים לתת לו לנוח. שמה שמו לנו מוח? שהג'לי הזה יישב למעלה? הוא צריך לעבוד. הלו, תתבונן. בואו נתבונן, בואו נחשוב. בואו נשנה פאזה, נשנה כיוון, נשנה דרך, ישלוב מסלול מחדש. מישהו יכול להגיד את זה פעם? טעיתי, מודה, עליתי על אוטובוס לכיוון הפוך, במקום לנסוע צפון, נסעתי דרומה. אני יורד מהאוטובוס, מחליף אוטובוס, ואני לא אומר, טוב, אני כבר פה, אז יאללה. אתה מסלול, לאן תיסע? זה לא הכיוון שלך. חבר'ה, אנחנו על אוטובוס הפוך. אנחנו נמצאים על אוטובוסים שנוסעים נגד הכיוון. אנחנו שכחנו מה המטרה שלנו בעולם הזה. אנחנו עם מטרה שגויה, מתעסקים רק בענייני העולם הזה ושוכחים את העיקר. האדם, אומר הרמח"ל, לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, לעבור מצבו בעולם הבא. שלי, אתה על אוטובוס הפוך. הוא חושב על תאוות ועל חשקים ועל רצונות ועל חלום שיש לו להגשים. יש לו תכנונים. היה מישהו נפטר, אמרו היה לו הרבה תכנונים, אמרו תכנן, אבל שמה הם תכננו משהו אחר לגמרי. אתה מתכנן והוא מתכנן, נראה דבר מי...